שלום לכם, שמי נירה הראל. אני אקרא סיפור מתוך הספר סיפורי הבית המשותף. שם הסיפור, לגברת מן צמח זקן. גברת מן הייתה שכנה משונה. היא גרה בקומה השלישית, בלי בעל ובלי ילדים. בכל פעם שירדה במדרגות, היו נעליה הכבדות נוקשות, טק טק טק. היא יורדת, היו הילדים בחצר, מודיעים זה לזה, ומתקרבים לפתח. גברת מן הייתה מופיעה לבושה באחת מסמלותיה הרחבות וכובע גדול לראשה. עיניה היו מושפלות. והילדים שלום בוקע מגרונותיהם, שלום! והם מנסים ללכוד את מראה הסנטר השמן שלה, שנעלם מעיניהם במהירות. אני אומר לכם שהיא מתגלחת, היה מישהו אומר. לא נכון, היא שמה פודרה מיוחדת, היה אחר אומר. בגלל זה הסנטר שלה לבן. פודרה? מה פתאום? יש לה סכין גילוח, אני בטוח. איזה סכין גילוח? אישה לא מתגלחת אפילו אם צומח לזקן. אז אולי היא בכלל לא אישה. גברת מן העסיקה את ילדי השכונה כשהיו בחופשה. המבוגרים לא רצו לדבר עליה. אמא של מיכה אמרה שגברת מן אישה מסכנה ולא יפה לצחוק עליה. אבא של מושיק אמר שיש עניינים שילדים לא מבינים, וזה אחד מהם. ואיציק החצרן היה מגרש את הילדים, יאללה, ללכת מפה, ילדים גדולים עם שכל קטן. אבל הילדים לא הפסיקו. יותר מכולם הייתה מירי מסתכלת. מירי גרה בקומה שלישית, מול גברת מן. כל פעם שהייתה שומעת את הנעליים הכבדות, הייתה עולה על שרפרף ומציצה החוצה. הייתה זו מירי שגילתה יום אחד סוד. כשגברת מן יוצאת מהבית, היא מחביאה את המפתח מתחת לעציץ שעל יד הדלת. מירי גילתה את הסוד למושיק, החבר שלה, והוא תכף הבין שזה סוד חשוב. אם את רוצה שנהיה חברים, שלא תגלי לאף אחד אחר, את שומעת? מירי הבטיחה שלא תגלה. באחד הימים, כשמירי ומושיק היו באמצע משחק, הם שמעו את הדלת ממול נסגרת, ומיד אחר כך הנקישות המוכרות במדרגות. טק, טק, טק. היא הלכה, אמר מושיק. אני נכנס עכשיו. בשביל מה? בשביל לראות את הפודרה המיוחדת ואת כל הדברים המשונים שלה. מי אמר לך שיש לה דברים משונים? אני יודע, כולם יודעים, זה בגלל שהיא בעצמה כזאת משונה. מירי נעמדה ליד הדלת. אני לא באה איתך. לא צריך, אני הולך לבד. מושיק יצא לחדר המדרגות ומצא את המפתח החבוי מאחורי העציץ. מירי ראתה איך הוא פותח את הדלת של גברת מן בקלות. רגע, גם אני. סקרנות פתאומית התעוררה בה וגירשה לרגע את הפחד. היא העמידה שרפרף על יד הדלת שלה, שלא תיסגר ברוח, ונכנסה ביחד איתו. תסגרי את הדלת, אבל בשקט, אמר לה מושיק, וכעבור רגע היו שניהם בפנים, בתוך הדירה של גברת מן, לבדם. מיריק ומושיק הסתכלו מסביב ולא ידעו על מה לראות קודם. החדר היה מלא דברים, פסלים ובובות וכלים ומאפרות ונורות וספרים וצלחות. רואים שאין לה ילדים, אמרה מירי, אף אחד לא נוגע לה בדברים. מושיק התחיל להסתובב בחדר, ופתאום הוא קרא, מירי בואי, תראי מה מצאתי. מירי ניגשה לאט, וכשהגיעה אל מושיק עמדה נפעמת. על קולנית קטנה, מכוסה במפית רקומה, עמדו פילים. הרבה פילים בכל הגדלים ובכל הצבעים. היה שם פיל שחור מכוסה בשטיח צבעוני, ופיל כחול עם חדק מורם. היה פיל גדול עשוי מכסף, ואחר שמן מכוסה כולו באבנים מבריקות. והיה גם פיל אחד קטנטן עשוי מזכוכית לבנה. איזה חמוד, אמרה מירי, תראה לי אותו. מושיק לקח את הפיל הלבן הקטן. אבל תיזהרי, הוא מזכוכית. בסדר, אמרה מירי, אל תדאג, אני רוצה אותו רק לרגע. היא הושיטה את ידה לעבר מושיק. המגע הקריר של הזכוכית נעם לה. היא ליטפה את הפיל הקטנטן בעדינות רבה, והושיטה אותו בחזרה למושיק. ואז, כששתי הידיים כבר ממש נגעו זו בזו, נפל הפיל הלבן ונשבר. איך זה קרה? ככה, קרה. מה? זה סוף הסיפור? לא, זה לא סוף הסיפור. אבל הזמן נגמר,
מה קרה אחר כך? למירי, למושיק, לגברת מן? טוב, אני מקווה שאתם סקרנים ותקראו בספר.